וכך ממשיכים להישמע קולות שאולי אנחנו בדרך לפירוק הממשלה. הנה חברת הכנסת שלי יחימוביץ', העבודה, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. האם האיומים האלה, בניגוד לאיומים שהיו עד עכשיו, הם באמת קונקרטיים? אי אפשר לדעת, כשכדור פוליטי מתחיל להתגלגל, אז אף אחד לא יודע עד לאן ילך האגו של המשתתפים. כי אבל... העץ הזה טופס. לא פעם ולא פעמיים מאז כהונת, תחילת כהונת הממשלה הזאת. נכון, אבל אם אתם שואלים אותי שאלה פוליטית פרופר ופוליטיקה הולכים לבחירות לפני הזמן, כשלהרבה מאוד מפלגות יש אינטרס ללכת לבחירות, וכרגע האינטרס הזה לא קיים. האדם היחיד שאולי מצבו ישתפר לצערי הרב זה נפתלי בנט והבית היהודי מפלגתו, וגם הוא לא עושה סימנים של הליכה לבחירות, לכן אני מניחה שהקרב ה... שתפס את כל הכותרות בין לפיד לבין נתניהו, ייפטר באיזושהי צורה, אי אפשר להתנבא, אבל כנראה שזה יהיה הסוף, ובסוף בסוף בואו נזכור, הם מתקדשים עכשיו על הנואנס הזה, נואנס ששווה 3 מיליארד שקלים, כן? של מע"מ אפס, אבל סך הכל אין ביניהם הרבה הבדלים מבחינת תפיסת עולם כלכלית, אין כאן איזה קרב על שתי תפיסות עולם הפוכות, הם באים מאותו מיליה, הם מכוונים לאותו מיליה, הם מאמינים באותם דברים, שניהם קפיטליסטים. אז איך זה קורה להעלאת מיסים וזה מסרב להעלות מיסים והפער הגדול ביניהם בכל הנוגע לתקציב הביטחון? זה פער שהוא, אם סתם מסתכל לאחור, הוא כמעט כל תקציב, יש את הדיון הקבוע הזה בין שר ביטחון לשר אוצר, עם אותם תקסים, כשצהל מספר כמה המצב חמור וכמה האיומים רבים וכמה צהל שחוק, ומשרד האוצר עומד על שלו, ובסוף זה מגיע לידי איזשהו פתרון. איך את רואה את, את הפתרון שלהם לעבור התקציבי, שזה קיצוץ של 2 מיליארד שקלים בבסיס התקציב? זה פתרון סביר בעינייך? אני חושבת שזה מטורף לחלוטין. זה לא צודק, זה לא כלכלי. יש בו, צריך בכל זאת, צוק איתן יעלה משהו. אני לא מבינה למה כל בור שנוצר, ולא משנה אם זה בור שכולם עומדים בתדהמה על סיפו ושואלים מאיפה הבור הזה, ובין אם זה בור שנוצר בגלל מלחמה, איך תמיד בסוף בסוף מי שנדרש למלא את הבור הזה זה העניים ומעמד הביניים הנמוך. משהו כאן הוא מטורף לחלוטין, זה לא הגיוני. עכשיו אנחנו עם שמוכן לשאת בעול ומבין שלפעמים צריך להדק את החגורה ולפעמים צריך לשלם מחיר. באמת אנחנו, בעניין הזה הציבור בישראל הוא מאוד מאוד סבלני, אבל צריך להיות, צריכה להיות איזושהי חלוקת נטל הוגנת. הרי במה פוגע קיצוץ רוחבי ברווחה, בחינוך ובבריאות? הוא לא פוגע בי. הוא גם לא פוגע בכם, כי אנחנו נמצא את הכסף לשלם לילדים שלנו שיעורים פרטיים שנחסכים, בגלל שהחינוך מדרדר בגלל התקציב. אנחנו לא נזקקים לתקציבי הרווחה. אנחנו יכולים לשלם ביטוח בריאות משלים ומושלם. זה פוגע בחלשים ביותר, וזה מגדיל את האי שוויון. איזה מהלך בעינייך היה יכול לגייס את 2 מיליארד מבלי לפגוע בשכבות החלשות? טוב, בואו נתחיל במה שכולם מדברים עליו, וזה מע"מ אפס. החקיקה האידיוטית הזאת שעד עכשיו גרמה רק נזקים לשוק הנדלן, וגם היא בסופו של דבר, מה זה מע"מ אפס? זה אומר שמי שאין לו כסף לדירה ולא הולך לקנות דירה לא ייהנה מזה אפילו בשקל, וזה אומר שמי שיש לו קצת כסף לדירה ממש ממש קטנה ייהנה מזה פחות, ומי שיכול ליהנות מהמקסימום, שוב, אין בזה שום שוויוניות, וזה 3 מיליארד שקלים רבק. אז באמת לפיד מתבקש למחול על כבודו, לרדת מהעץ, יראה הרבה יותר מכובד מאשר ההיאחזות העיקשת הזאת בחוק שהוא כל כך לא הגיוני. וכמובן שיש עוד הרבה דברים אחרים שאפשר לעשות. הפטורים ממס במדינת ישראל מגיעים ל-33 מיליארד שקלים בשנה. חלק מהם מוצדקים, פטור על פנסיה הוא מוצדק, אבל פטורים לתאגידים שהם הם הכי רווחיים במשק והם משלמים 0.3% מס. מישהו שמע על דבר כזה, חוץ מבחלומות הלילה? לא, גם אני משנה. זה דבר חסר תכלית. כן, ברור, מה זאת אומרת? בואי נשוב לפרשה 8200, למרות שהיא כבר באמת מוצתה בתקשורת לחלוטין, אבל נפתחה חזית מעניינת בינך ובין השמאל השמאלי לך. את כתבת לחבר'ה האלה שחתמו על המכתב, שהם מסיבים נזק לשמאל הציוני בישראל. ואז קם עיתון הארץ, או אחד הכותבים שם, וכותב שאת, את הנזק לשמאל, שבעצם את מייצרת איזה מין שמאל לאומני כזה, שלא מוכן לשמוע ביקורת.
תראה, אני לא יכולה להתמודד עם שוליים סערורים שהם פוסט-ציונים, הם לא מאמינים במדינה. הם משווים את הממשלה בישראל לממשלת הרייך השלישי של היטלר. זה דבר שאין לי חלק בו, ואני חושבת שרוב המחנה השלום הנורמטיבי לא נמצא שם בשוליים האלה. אני שומרת לעצמי את הזכות גם לאהוב את המדינה, גם להיות שוחרת שלום ומאמינה בהסדר מדיני בפתרון שתי המדינות, גם מאמינה בצדק חברתי, וגם לאהוב את המדינה שלי ולהאמין בצהל ולשלוח את הילדים שלי לצבא, יש לי עכשיו שני ילדים בצבא, ולהיות סביב האתוסים הציוניים המכוננים שלנו. ההיזרקות הזאת לשוליים סערורים היא גורמת נזק נוראי. הרי מה המטרה של שוחרי השלום? לא רק להגיע להסדר, אלא בדרך להגיע להסדר, גם לכבוש את התודעה ואת הקונצנזוס הישראלי, וכאן זה לתת בעיתות בפרצוף של הקונצנזוס הישראלי, ולחינם, אני, לגופו של עניין, אני מאוד מאוד מתנגדת למהלך הזה. יש לי אלף ואחד דברים להגיד על זה. קודם כל, הם מדברים אבל בעיקר על ההתלהמות. הם אומרים, נניח שאנחנו מוכנים לקבל את זה שאפשר להעביר על החבר'ה על ביקורת, הביקורת שלך היא מאוד מאוד מתלהמת, והיא גם לא מתייחסת לגבולות הדמוקרטיים שאת כביכול מבקשת לסמן. אני חושבת שהביקורת שלי מאוד מדודה ומאוד שקולה ומאוד עניינית. אני דמוקרטית בכל נימי נפשי. אני אגן אפילו על העמדות שלהם. אגב, אין כזה מרחק פוליטי. הביקורת היא לא על העמדה הפוליטית שנמתחה כאן, אלא על השימוש המאוד מניפולטיבי בצהל. אני חושבת שהם צריכים לבקש סליחה מהחברים שלהם ביחידה, שהם לא פחות מוסריים מהם. 8200, אני חושבת שהיא היחידה הטובה בעולם מסוגה, התרומה שלה לביטחון ישראל היא ענקית, ויותר מזה, התרומה שלה להגנה על חייהם של חפים מפשע, בוודאי אזרחי ישראל, אבל גם בקרב האויבים, כן. וגם בקרב מי שאנחנו משיבים להם מלחמה, גם שם התרומה שלהם לחיסכון בחיי אדם היא עצומה. ובעיקר אני לא אוהבת את ההתייפיפות הזאת. פתאום המצפון מייסר, הייתם בצבא, הייתם עדים לתופעות כל כך לא מוסריות. שלמו מחיר, באמת. אני חושבת שדמוקרטיה יכולה להכיל סרבנות בשוליים שלה. היא לא יכולה להכיל שהסרבנות נכנסת אל המיינסטרים, ויכולתם לשלם מחיר. אגב, היה מקרה כזה שמסופר שוב ושוב ב-8200 של סגן א', ששרת גם הוא בזירה הפלסטינית, והגיע אליו פקודה שהוא סבר שהיא פקודה בלתי חוקית בעליל בזמן אמת, והוא סירב לה, והוא הודח מהיחידה. בני משפחתו אגב משרתים ביחידה, והוא שילם מחיר, ואני מעריכה אותו מאוד על המחיר שהוא שילם, אבל ליהנת מכל הטוב שהיחידה הזאת נותנת, החיילים האלה משרתים את המדינה, אבל גם המדינה משרתת אותם, ליהנות ממה שהיחידה הזאת מעניקה לבוגריה, וגם אחר כך לירוק לבאר ששתיתם ממנה, תביאו עמדה פוליטית, תפגינו, תקימו מפלגה, הכל בסדר, אבל להשתמש... איך יטוסו חינם לאירופה? לא, אבל מה מותר 8200? למה מי ששירת 8200, עמדתו הפוליטית נחשבת יותר מחייל גולני, או מטבח, או מצנחן? חכי, כשהשב"חים יתחילו לדבר על המעשים הלא מוסריים שהם עושים. חכי, מה יקרה אז? חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב.